למרות המתקפה על יישובי הדרום, החליטו מארגני המחאה החברתית לקיים את ההפגנות ברוב הערים בארץ. כ-3,000 מפגינים צעדו אמש מגן הסוס בירושלים אל הכנסת, בניסיון להחיות את המאבק לצדק חברתי. אורי ארליך הצטרף אליהם בלילה הירושלמי קר. מה אנחנו רוצים? שיתפטרו! צאי שבת, 20:00, גן הסוס חוזר למרכז הבמה, או לפחות מנסה. מבחינתנו, גם אנחנו נהיה 10 אנשים, וגם נהיה עוד פעם 1,000,000 או 1,000. זה לא יהיה כאילו, זה מרוץ ארוך טווח. זה לא יהיה 1,000,000 כל פעם, ולא 10 כל פעם. למרות מס השפתיים, יומיים לפני ההפגנה פונו בכוח על ידי מאבטחים פרטיים הפולשים לרחוב פינסקר 11, זכאי הדיור הציבורי. היום הם כבר לא הגיעו להפגין כשהמסר שלהם ברור. מדובר בשני מאבקים שונים. אנחנו לא נלחם את מלחמתם של הסטודנטים. קודם כל, ויקי, שהייתה איתנו בפינסקי 11, הולכת לנאום היום בעצרת הגדולה בתל אביב. חוץ מזה, אני לא יודע, אני חושב שבמקרה הזה, בהפגנות כאלה, שיש כל כך הרבה אנשים, אז מי שיכול לבוא, שיבוא, ומי שצריך לשמור כוחות, שישמור כוחות. השעה היהודה עברה. אבל המארגנים לא פותחים בצעדה והמאחרים מצטרפים. לרגע זה נראה כמו עוד סיפור הצלחה. את הרחוב מילאו כ-3,000 מפגינים. מבט טוב יותר מעלה כי רוב המנהיגים הירושלמים נעלמו. אולי מצאו דרכם לתל אביב, אלא שגם שם המספרים לא מזכירים את ימי הקיץ. ידענו שזה תהיה הפגנה יחסית קטנה פעם, גם בגלל שזה ירד מהסדר הציבורי, היה את גלעד שליט, ואנחנו זוכרים שהוא חזר. הצעדה עושה דרכה לכנסת וחוסמת צירים מרכזיים, וכמה נהגים טועים על ערכה של המחאה. שתלכו לעבוד קצת. תודה רבה. ואני איך לעבוד? יש פה צעדה. למה אתה לא בצעדה, אחי? למה אתה לא בצעדה? זה לא יעזור, לא יעזור. אבל לא נורא, שווה לעמוד בפקק בשביל זה, לא? ורק תימני מבוגר וסקרן מסכם את הערב. יעשו להם כמו שעשו לקדאפי. שרו אותו ורסו אותו. מה נשמע? מה אתה רוצה ממני? לא יודע, מה אתה אומר כל מה קורה פה? נעם לך לבוא, שילך כאן, לא מכיר את ה... שלי אוהב. אז תשלם אותי.